תרבית שלום אליי בוזנר. אהלן בוזנר. ולאוהד שרגעי ולהדר גולד. ואתם שלושתכם, בוקר טוב, תודה שבאתם אלינו. תודה, איזה זמן? מופע חדש, נכון, שאתה במרכזו, אני מניח. שלושתנו, שלושתנו. אוקיי. קודם כל כמה מילים על המופע הזה? זה מופע שבעצם יש בו חומרים חדשים, מאלבום חדש שאנחנו בעצם בעבודה עליו, תוך כדי הופעות. וחומרים ישנים מאלבומים שעשיתי, גם אלבום ראשון שעשיתי עם רן דנקר שנקרא שווים, ואלבום שני. לא אמרתי את זה קודם. אבל אמרתי. גם אנחנו. שילוב של הרבה שירים, כל השירים כאילו. הבלוט עם השיתוף אולי עם רן דנקר הופסקה? כן, אחרי זה היה עוד אלבום עם הרבה זמרים ושיתופי פעולה כאלה. אבל זה משהו שנורא הצליח, למה זה הופסק? אה, זה אין לנו מספיק זמן לדבר על זה. בוא נסגור את זה בזה שרן נסע. לא, רן נסע. לא, אני אגיד ממש בקצרה, האלבום השני שהיה עם ריטה והפרברים וקובי אפללו והרבה זמרים, היה אמור בעצם להיות האלבום השני שלנו. אבל באמת הוא נסע, כמו שאורלי אומרת, ו... תשמע, אבל מאחורי השירים שלך מסתתר סיפור עצוב. לפחות מאחורי חלק מהשירים, וזה סיפור של אח שלך. שבו אתה מטפל, ואתה מה, בואו נראה כמה תמונות שיסבירו את המצב. הקיבוץ, נסענו לבקר את עופר. ידעתי שאני אפגוש שם איש אחר מהנער שהכרתי, אבל לא ידעתי בדיוק למה לצפות. נאחזתי בשירים, כמו במדריך, לשווים, תאר אליי את מערכת היחסים ביניהם. אתה לבן, אני שחור, אני חשוך, אתה באור שמחמם כמו אימא. ושדואג לך עופר חי בהוסטל הזה בחדרה יחד עם עוד 27 דיירים הוא פגוע נפש שסבל מדיכאונות ועכשיו לאט לאט רוכש בחזרה כישורי חיים מה אתה זוכר בכלל? אתה יודע מהעופר ההוא? לא, עופר הייתי, לא הייתי מסתדר בשום מסגרת הייתי מאוד לא עשיתי כלום עם עצמי כלום, ממש כלום. לא, זה מה שאני זוכר. אתה לא זוכר את היום ההוא בכלל, נכון? את היום ההוא אני לא זוכר ממש. הוא מוגדר כמו כפגוע נפש, וזה קורה ממה, כתוצאה... המון המון, הכיר איזושהי מתנדבת בקיבוץ, שככה לימדה אותו ש... איך אפשר להתמסתן מכדורים וכל מיני דברים כאלה, וזה הגיע אחר כך להיות כל מיני דברים לא טובים. אתם מסמים, גם, כן. בין היתר. והוא המקור ליצירה שלך? כלומר, בהרבה מובנים אתה שואב ממנו את ה... הוא הרבה, הרבה מהשירים הם עליו, הם בהשראתו, הם דברים שהייתי רוצה... הוא משהו מאוד מרכזי בכתיבה שלי. אתה יודע, יש לא מעט אומנים וכן, אנשים מפורסמים שנוטים לברוח מהחלק הזה במשפחה להסתיר. שלהם, להסתיר אותו, כן. להתרחק כמה שיותר, אתה חושף את זה, באופן... כן, כי אני מתעסק בזה, כי השירים, אני חושב שאין ממה להתבייש, אני חושב שאפשר לקחת דווקא מהמקום הזה של הקושי ושל החיים לצד, כי כמוני יש הרבה אנשים, בכלל התגובות אחרי הכתבה הזאת שעשה שי גל, היו מדהימות מהמון המון, אנשים התחברו לכאב הזה מהמון המון מקומות, לא דווקא ממקום של פגועי נפש, אלא מהמון המון מקומות של שכול ושל דברים באמת קשים. אפשר לקחת מזה דברים חיוביים, אפשר לצמוח מתוך קושי כזה, ודווקא להפוך את זה למשהו ש... אני לקחתי את זה ליצירה, אבל אפשר להפוך את זה לדברים חיוביים עם כל הקושי. ויש. פגשתם את אחי? לא. חייבים, צריך. עובדים עכשיו ביחד? האמת שלא פגשנו, אבל את יודעת, גם אחרי שאנחנו, ואנחנו מכירים את הסיפור, ופתאום ראינו את הכתבה הזאת, וכאילו זה לא משנה כמה ידענו פתאום... עוד יותר התהפך לי, כאילו, אתה יודע, זה, אנשים פתאום מגלים אומן אחר, ממה ש... והם מכירים את אליי, והשירים שלו הם מאוד שמחים, מאוד אופטימיים, יש גם, יש גם פחות, אבל פתאום הכל כאילו מקבל נפח אחר. ספרו לנו על החיבור ביניכם. ועל הכבוד הגדול שלפת בחלקכם, שאיש מוכשר כמו אליי, לוקח אתכם, אתם פליטי כוכבי כוכב נולד. בוגרי כוכב נולד, בסדר. איך נפל, איך זה הצליח לכם? מגיע טלפון, רוצים לשמוע אותך על שירים. באתי לבית שלו. שמעתי כמה שירים, ואז הוא גם השמיע לי שירים חדשים, הבנתי שכבר יש גם פרויקט חדש על הדרך. וזה התגלגל כבר כמעט שנתיים שאנחנו עובדים, והנה זה קורה. וגם הדר הצטרפה באמצע. רק איזה מלאת אחרת, לא היא. אתה מתבאס בצפיק? קצת לפעמים. לא, ואז... לא, גם אני קיבלתי טלפון, וזו הייתה התרגשות נורא גדולה, כי אני מאוד אוהבת את אליי כבר מהפרויקטים הקודמים, ו...
ובאנו ועשינו טסטים, ויצאתי מדהימה. הם מדהימים. באמת, עכשיו, לא כי... לא, אנחנו גם כאילו מקדמים וזה וזה, אבל באמת זה שני זמרים מאוד מאוד טובים, שבעצם בהופעה לוקחים על עצמם שירים שבמקור שרים ריטה וקובי אפללו ורן והפרברים, ובאמת... הם מבצעים את זה בכבוד גדול. מתי ההופעה הבאה? ב-11 ביולי בזאפה הרצליה. 11 ביולי. כן, ב-20 ביולי אנחנו במוזה בחוף כרמל. אנחנו לקראת... לא רואים השאלה... נכון, שבת שלו, נכון. זהו, כי הפוח עשה לו מה שקרוב. אז אנחנו אבל רוצים לראות לסיום את השיר שלכם ביחד. בסדר, עם זה אנחנו גם נתפרד. חברים, תודה רבה על הצפייה. נהיה פה מחר באותה שעה בדיוק. 6:30 בוקר, אנחנו תצביעים לשירותכם, שיהיה יום. הנה חשייה הזאת. חיים פשוטים שרק נהיה מאושרים, ואת יודעת. הנשיקה, נחמה, חיים על פני האדמה הזאת. ימים של חול, ימי שבת, רוצים הרבה, ויש מעט, ואת יודעת. אומרים תודה על מה שיש, מתגלגלים על פני האדמה הזאת. וכל מילה שאת אומרת היא נצרבת בכאב, כשאת בוכה, אני בוכה, וזה שורף לי את הלב, כאילו כל מה שרצינו נשמע.